שני חברים הולכים בדרך, שני חברים יצאו לדרך, בים, בם, בום, יוצאים ביחד. טוב? פתאום רואים באמצע הדרך פסי רכבת. מי לא מכיר מה זה פסי רכבת? כל אדם שגר בעיר הגדולה יודע מה זה פסי רכבת. מה קרה? מזה הגיע איזה אדם אחד, אנלפבית, מתוך המקומות האלה של האנשים שלא מכירים כלום בחיים, לא ראו מעולם את העיר הגדולה, חיים בשיא הצנע. הם לא מכירים כלום, חוץ מאש ודברים, הם לא מכירים מה זה חשמל, מה זה מכוניות, מה זה... כלום. ופתאום הוא רואה פסי רכבת. היי, מה זה? הוא יורד על הפסים, הוא רואה את הברגים, הוא מנסה לסובב אותם, הוא לא מבין מה זה. תראה כמה מדרגות, הוא אומר. וואו, מה זה? פתאום רבותיי, הקטר מגיע מרחוק, הוא רואה פתאום איזה משהו עם שני עיניים גדולות. זה שתי פנסים. הוא מתקרב אליו, רואה אותו כזה מחייך. יא, מה זה? איזה יפה! והקטר, הנהג של הקטר בפנים יושב, רואה בן אדם על הפסים, עוד מעט הוא מוריד אותו מהפסים. עוד מעט הוא מגייץ אותו, זה נהיה פלטה. נותן לו צפצוף, הוא אומר, בטח יש חתונה, איזה צלצוף. הוא מתחיל לרקוד. מה אתה רוגד, אתה הולך למות. שני החברים רואים את זה, הם לא מבינים מה קורה. אחד אומר, הבן אדם הזה משוגע. שני אומר, הוא לא נורמלי, הוא מטורף, הוא מדרוב. אבל מה האמת? הוא לא משוגע ולא מטורף ולא כלום. הוא שומע, אחד אומר, הוא חרש. הוא לא חרש, הוא שומע, אבל הוא לא מבין מה הוא שומע. הזעקה אומרת, עוף מכאן, אתה הולך למות. והוא מפרש את זה, מוזיקה, מיוזיק. הלו, אתה הולך למות. אתה רואה לצלכם, אדם שומע הזעקה ברחוב, אומר, יא, איזה קול יפה. מעניין מאיפה זה יוצא. אך שלי עוד מעט תראה משהו שיוצא ומגיע אליך, אבל לא תבין מאיפה זה בא. מה? הזעקה בא, הישמע שופר בעיר, והעם לא יחרדו. שופר. בזמנם זה היה במקום הזעקות שלנו, יוצאים למלחמת מרעים בשופרות, ואז זה סמל סימן למלחמה. מה? אתה צריך להקשיב, לשים לב מה אתה שומע. יש מוזיקה שזה בא להגיד שמחה, ויש הזעקה שבא להגיד סכנה.